ברוכה הבאה, ותודה שאת צופה בסרטון. שמי סיגל קוליק, אני עוזרת לנשים שכואבות להם הכתפיים להשתחרר מהכאב, ואיך לשמור שמצבים כאלה לא יחזרו על עצמם, בעזרת מגע אנרגטי ומניע. היום אנחנו הולכות לעשות מעין תהליך בשביל לשחרר את הכאב מהכתפיים. אז אני מבקשת שתעמדי, תשבי בצורה רגועה, נינוחה. תנשמי נשימה מלאה, תמלאי את בית החזה והבטן, ותנשפי בנחת ברוגע, 2-3, תעצמי את העיניים, תרגישי איך אור ואוויר מבחוץ, אור ואוויר, אור בהיר, זהוב, מרפא, מיטיב, נכנסים לך לגוף, מתפזרים בכל מקום, ראש, צוואר, כתפיים, זרועות, רגליים, כל הגוף, בכל מקום. האוויר מגיע עם הנשימה, מתפשט ומרגיע, מרפא, מנקה, משחרר מכל מה שסיים את התפקיד שלו. מרגישה את ההתרחבות מבפנים, את ההירגעות, איך כל הגוף נרגע, איך את נרגעת. תפתחי את העיניים, ועכשיו יחד איתי תניעי את הצוואר בסיבובים עדינים בקלות, לכיוון אחד, לכיוון שני, עם כיוון השעון ונעביר בכיוון השני. עכשיו את הכתפיים, סיבובים, הסיבוב הגדול יראה ככה. את עושה סיבוב קטן, עדין, זה כל מה שצריך, תרגישי איך זה מזיז, מניע, איך הנשימה עוזרת לך, מרגיעה, תוך כדי. תעצמי את העיניים שוב, נשימות רגועות, למלא את החזה ואת הבטן באוויר, לפזר אור לכל מקום, לכל נקודה בגוף, ובעיקר לנקודות שכואבות לך. אם כואב לך בכתפיים, בכמה נקודות, אז לכל נקודה תזרימי אוויר ואור. תרגישי איך זה מנקה, מרגיע, מרפא. כל נשימה יותר רגיעה, יותר ריפוי. עכשיו שוב, עדיין עיניים עצומות, סיבובי צוואר עדינים לכיוון אחד ואחר כך לכיוון השני. גם הכתפיים, סיבובים קטנים, עדינים, רגועים, קדימה ואחורה. כפות הידיים כל הזמן רגועות, נחות כמובן. הזרוע עצמה לא צריכה לזוז, רק מה שהכתפיים מזיזות, עדינות. עוד נשימה. למלא אוויר ורגיעה, אור, ריפוי וניקוי, לכל מקום מתפזר האור יחד עם הנשימה. עכשיו תפתחי עיניים ותבדקי עם עצמך מה ההרגשה, מרגישה רגועה יותר, ומה עם הכתף, נינוחה יותר, תנסי טיפה להרים אותה, תבדקי עם עצמך. אם את מרגישה כבר עכשיו שיפור, פחות כואב, יותר רגוע. אוקיי, את זה כדאי לעשות 2-3 ביום. לכמה ימים, עד שתרגישי שיפור משמעותי, או שתחליטי שמבחינתך זה מספיק טוב עכשיו. נהדר, אהבת? תעשי לייק, תשתפי חברה, פייסבוק, ושיהיה לך המשך יום נהדר לחיי הכתפיים והבריאות שלך. ונתראה.